לפני שאני מקבלת את התגובה שלך, באמת מנכ״ל, בהמשך לדברים שלך, שמעון, מנכ״לית פפאיה עינת גזי, אחת ממובילות מחאת ההייטקיסטים, שהייתה הראשונה באמת לקרוא להוצאת הכספים מישראל. אנחנו עכשיו איתך, שרון, והיא כמובן גם עושה סיבוב פרסה. כן, מגי, אין בשמחה לעת כמובן, אין באף אחד מאיתנו. אנחנו זוכים שמאחורי כל בכיר חסר אחריות בהייטק, שהוביל את התבלה וקמפיין הוצאת הכספים מהארץ, יש אלפי משפחות של ישראלים טובים, בלתי מעורבים, והיום מתברר שרובם בכלל לא מזדהה עם הנרטיב המופקר הזה שהתפשט פה ברעש גדול, בסיוע תקשורת המיינסטרים שדוחפת את המחאה והתבלה בכל הכוח, ותכף נגיע לסקר חדש ומפתיע. אבל עוד קודם, תראו איך שגלגל מסתובב, ולמה לא כדאי להתעסק עם הכלכלה הישראלית, ואיפה באמת יש יציבות ויש ברכה. אז מה שכן, אין ספק צריך לומר, נשברו כאן שיאים של צביעות וחוצפה מצד חלק ממנהיגי מחאת ההייטק. קחו למשל את עינת גז מחברת פפאיה, לקרוא ולא להאמין. הנה ציוט שלה מלפני חודש וחצי, ואני מצטט, אם כולנו ראשי הייטק נוציא ביום אחד, אפילו רק 20% מהכסף שאנחנו מחזיקים פה בבנקים, הם יתמוטטו, כך היא אומרת. אתם מבינים למה יחלה גז? להתמוטטות הבנקים בישראל. אתם מבינים את המשמעות של הדבר? שלנו ולהורים שלנו ולילדים שלנו לא תהיה יכולת לקנות אפילו לחם וגבינה לקיום יומיומי. והיא המשיכה וכתבה, דמיינו מה זה יעשה לשער הדולר ולמצב השקל. זו זכותי ואף חובתי להעביר את הכסף לבנקים במדינות דמוקרטיות. איזו חוצפה. ובכן, ואי ערב ואי בוקר, ודווקא הבנק של ההייטק קרס בארצות הברית, הסיליקון ואלי בנק, אז עינת גז פתאום נופת צופים, מחמיאה לבנקים הישראלים שלפני רגע היא חיילה לקריסתם, ואגב כך, לקריסת הכלכלה הישראלית. למה? בגלל הרפורמה. אז עכשיו היא כותבת בלי טיפת בושה, בנק דיסקונט ובנק הפועלים בצעדים מדהימים בתמיכה בחברות ישראליות, הלוואות מיידיות וגישור לעובדים ששכריו יוקם בגלל קריסת בנק ההייטק האמריקני. ככה נראית מנהיגות אמיתית, ותודה לכם היא כותבת על הדוגמה וההובלה. אתם מבינים, אותה גז בשינוי אדרת שמצייצת מחמאות במקום לתת תשובות, האם כפי שהיא הצהירה הוציאה כספים מישראל? ואם כן, לאן? וכמה? והאם גם לבנק שקרס? ובואו נדבר רגע על עוד אחד מכוכבי מחאת ההייטק. עוד מנוע יעיל במיוחד שעודד ומחק כפיים למוציאי הכספים. רק דבר אחד לא בטוח שכולם ידעו, שהוא הנציג הישראלי של הבנק הקורס בארצות הברית. תכירו את גדי משה, הנה חשבון הלינקדאין שלו, מחמיא לחברה שאיבדה כמעט 80% משוויה בבורסה בארצות הברית, ומטיפה לנו על דמוקרטיה וכלכלה, והצהירה שהוציאה מכאן $500 מיליון, וגדי משה מעודד אותה. הנה הפוסט. אז לאן הלך הכסף? האם גדי משה ידע מה מצבו של הבנק שעודד להוציא מכאן כספים? האם מישהו יבדוק מה היה קבוצת האינטרס של אותה קבוצת הייטקיסטים שניסה לטלטל את הכלכלה הישראלית תוך איומי הקרסה? האם מישהו ניסה להציל בנק קורס על חשבון הכלכלה הישראלית במסווה של מאבק למען הדמוקרטיה? ואיך זה יכול להיות שהקודקודים מתנהגים ככה כשהחיילים שעובדים קשה יום-יום במשרדים לא מאמינים בזה? תראו סקר שמתפרסם בשעות האחרונות. 77% מעובדי הייטק לא מתכוונים להשתתף בשום דרך במחאה. 90% סבורים שעל החברה שלהם להימנע מלקחת חלק, ואפילו בשאלה העקרונית בקשר לרפורמה, יתרון לאלה שסבורים שהיא בכלל לא תפגע בכלכלה. 41% מול 39%. אז איפה הקולות האלה? למה הם לא נשמעים? כי בעלי ההון והכוח עושים ככל העולה על רוחם, ובינתיים הם לא נדרשים לקחת אחריות או לתת תשובות. אז הגיע הזמן, עוד לא מאוחר. מי הוציא כסף? למה? וכמה? מגי.